Hi, I'm Yossi from Akba, and this is our first colloquium for 2014. The atmosphere is very mild and everybody is talking and arguing about very important issues. Do the katas perform well in sparring? So this is just like a very, very long video. You should watch it if you're an instructor or a veteran, and keep training. הפעם האחרונה שעסקתי בזה באמת, בצורה רצינית, היה כשצילמנו את הקאטות של קוטור יו, זה היה די לפני הרבה זמן. ואיכשהו לאחרונה חזרתי בזה, וזה השתלב לי עם העבודה שעשינו מתחילת השנה, ורציתי לשתף אתכם בזה. אז אנחנו נתחיל בקאטה. אני אגיד עוד מעט הרבה דברים על קוטור יו, אבל פשוט נתחיל ולהתאמן. זה קאטה, זה קודם את הפרוטק שלה. כמו שאמרנו בקולוקביום, אפשר לדבר על זה. בסדר? זאת אומרת, לא מה שאני אגיד, זה לא תורה מסיני, אפשר לדבר. פשוט בואו נתחיל. אתה עוקב אותי. בסדר? קוטוריו כמעט תמיד מתחילים את המיד. אצבעות לפנים. קצת שני פעם אחת. לא כזה מסובך, כן? נכנס לכאן. קאטה נקראת בצוגי, מהשודן של קוטוריו. בוא נתחיל לעבוד על זה, ואז נראה איך אנחנו משלבים את זה בעבודה קצת יותר מעשית. בעיניי זה שיש פה תנועה קדימה ואז תנועה לכאן. ועוד מה שמעניין זה שאני חייב להתחייב לתנועה הזאת, אחרת יש לו גב. כאילו עכשיו אני פונה לכאן ואז אני בעצם נותן לו גב. זה כמו הטלת ג'ודו, כן? שאם אני... בג'ודו אם אני לא נכנס עד הסוף אז עדיף לא להיכנס בכלל, כן? וזה, ולעצור פה ברום. אז מבחינת התנועה של האגן, יש פה סיבוב של האגן. מבחינת התפיסה של הקאטה בעיניי, כן, זה ממש ככה. זה. והקונספט הוא תנועה לשם, ואז סיבוב ולקחת אותו. אז זה. אולי זה סוג של אין כזה. אז זה האינטייק שלי, שתיים. אוקיי, אז אני אוסיף למה שאתה אומר, בסדר? אני מסכים, ואני אגיד לכם גם למה. קוטור יו זה שיטה שמאפייני התנועה שלה זה הרבה פעמים קדימה אחורה. נשמע פשוט, נכון? וזה בעצם השיטה. השיטה היא מאוד פשוטה. הרעיון של קוטור יו זה לא להיות מסובכים, בסדר? אם זה לא פשוט, זה כנראה לא עובד. ובהרבה פעמים בקוטור יו רואים, אנחנו נעבוד היום גם על קדימה אחורה וגם למעלה למטה. בסדר? ואז בקומבינציות האלה יש הרבה מאוד דברים אפקטיביים שיכולים לצאת יפה מאוד גם ברנדורים, ואנחנו אולי נתרגל קצת את מה שהראית, ואז נראה עוד משהו בהקשר הזה של בצוקי. בתקופה... ברגע שיהיה לי ריפוד על הידיים, טכניקה משתנה, והשדה של הלחימה שלי מצטמצם. אוקיי, אז עכשיו אין לי ריפוד על הידיים, אני יכול לעשות מלא את הלחימה. אני רק חושב על הלחימה. הופך אותה לתנועה של נקודת תורפה למשהו פשוט, קדימה, אחורה, ואז הציבה.
בעצם לנקות את הקונספט של הקטה, הקדימה והאחורה? כן, זה משהו שאני חושב על הקטה. זאת אומרת, אם עכשיו הייתי לוקח, לא עבדתי על בצוגי מלסמי, אבל אם עכשיו הייתי עובד על בצוגי לשיעור, דבר שאני הייתי מסתכל עליה מלא פעמים, זה מה שאני עושה. ואני מסתכל על כמה אנשים עושים אותה, ואז הייתי חושב מה מתוך הידע שלי מתחיל להשפיע על הקטה. כי הרבה פעמים הקטות האלה זה קצת כמו צופן כזה. אז אתה אומר, טוב, יש לך כאן צופן, מה אפשר להסתכל דרכו? ואז בדיוק מה שאתה אומר. כי אני אומר, טוב, ובכוונה אני עושה את זה, מחלק את זה, 1, 2, 3. עכשיו, הרבה פעמים קטות מאוד גבוהות, כמו בצוגי, אוקיי, שנורא קשה להבין כאילו איך לעשות אותם, כי אוקיי, בצוקי זה לא קטה נורא גבוהה, אבל זה עדיין יותר מלתת למישהו אגרוף הפנים. אז מתחיל להתפרד יותר טוב, הרגע שאני עושה את 1, 2, 3. אני מבין יותר טוב איך לעשות, והרבה פעמים זה גם מראה על הרמה הנמוכה שלי, בהבנה של קטה, שאני מסוגל רק, אחרי שהסתכלתי על הקטה הרבה, אחרי שהבנתי, אני מסוגל רק לעשות פרקטי, ברנדורי או בהדגמה, משהו שהוא נורא בסיסי, כמו עכשיו, טי-טי-טי. כי זה די ברור שעכשיו מה שעשיתי זה, אני יכול להעביר את זה לתוך רנדורי. לא רק בגלל שזה בלי נקודת תוקפה על הפנים וכאלה דברים, בגלל שזה נורא פשוט, קדימה, אחורה, הציץ. אוקיי, או כמו שאתה הראית, קדימה, אחורה, ואז להפנות אליו את הגב ולהטיל אותו. אבל זה כאילו יותר פשוט, נכון? בעצם זה פתאום הופך להיות משהו פשוט כמו כזו ששימשים אותו, נכון? והכנה להטלה. טוב, אני סתם, אני מנסה לדבר כדי לשכנע עוד אנשים ככה. זה תזמון כזה. כל הקאטות שיש בנינג'יצו, אין קאטה בלי תזמון. כל הרעיון של קאטה זה מרחק ותזמון, שני פעמים. בסדר? עכשיו, ובצוגי המרחק הוא כבר פיקס, כן? זאת אומרת, מרוב סגרו את המרחק וזה שזה. אבל גם פה אנחנו עושים את זה, כי כשאני עושה את זה, אני גם יותר מרחק. זאת אומרת, אני מרחיק אותו בצורה מסוימת, ויוצר איזשהו תזמון של תנועה. לכן, אין ספק שזה תזמון. זה בוודאי נכון. כן, מעניין מאוד. האמת היא שלא חשבתי על תזמון בתוך זהו, אבל כוזו שיטוב זה תזמון, כן? ומעניין מאוד. טוב, שלך. טוב. אני רוצה לקחת את זה לאיזשהו תזמון נוסף. זוכרים את העבודה הזו? כן. בסדר? אבל חכה שנייה, רק רציתי... לא היה מספיק זמן, כי לא כולם עשו את הכל. אבל... צריכו עליה. אז בואו נקביל לה את ה... קצת שהוא משהו כזה... אני רק רוצה להראות, בואו שניהם חכם, תמיד אנחנו מבינים, אז יצא גם פוקס עכשיו. תסתכלו, זה איזשהו ניסיון שלי, שהוא הצליח, לתזמן מול עבודת ידיים מאוד מהירה, טייס הבא, כי הרי מה הבעיה? אם הוא מתקיף אותי בנסקי, אז אני יכול לעשות את הטייס הבאתי הרגיל, שהוא בעצם סוג של סטפ, נכון? להרגיש, ואני יכול לעשות את זה בקפיצה, אבל אם הוא מתקיף אותי במכה קצרה, אני לא מספיק להזיז את הגוף. ואז הלכתי והסתכלתי, עד שנתקעתי על מוחמד עלי ועל עבודת הרגליים שלו. ואז פשוט הייתי מסתכל יום-יום על עבודת הרגליים שלו ולא מבין מה הוא עושה. עכשיו, נדמה לי שאני מבין קצת יותר טוב חלק מעבודת הרגליים שלו. אני לא בטוח שהוא מבין. אני עומד, ואני בבת אחת עושה סטפ, ותוך כדי שאני עושה את הסטפ ומפנה את שתי כפות הרגליים בכיוון ההתקדמות שלי, תוך כדי זה אני גם עושה את הסטפ. אז אני יכול לעשות את זה קדימה, והצידה, ולאחור. עכשיו, אנחנו השתמשנו בזה שיריב שנותן ג'אב, מאפשר לי ללכת הנה, ולעשות קוקו נוקטה, מתוזמן, לא עם צקי, אלא עם ג'ב. וזה עושה לסמינר בפני עצמו, כפי שבקבוצות שלי אנחנו תוכנים את זה כמה חודשים. אחד מהדברים שאמרתי, טוב, אם אני כבר יכול לתזמן מול ג'ב, אני בוודאי יכול לתזמן מול דחיפה. אוקיי? ואז התחלנו לראות כמה דברים נורא מעניינים שקשורים לדחיפה. אחד הדברים שראינו זה שאנשים... אוקיי, זה דרר אותך עכשיו בתל אביב, זה שם. אחד הדברים שראינו זה שאנשים... כשהם דוחפים, הם לא באמת דוחפים. יונתן כבר מוכשר דחיפה, כי דחפנו מולה. ואז אמרנו, טוב, בואו נעשה 3 דחיפות כדי לעשות איזושהי תחושה כזאת של אנשים שדוחפים כמו שצריך, ונדחוף ביחד גם, כדי שזהו. ואז עשינו כזה, 1,
שתיים, שלוש. כן, אז יש לנו כבר, אני יודע שהוא באמת דוחף, כי הרי הצרה, עם הרבה התקפות שאנחנו עושים בנינג'יצו המסורתי, הן לא באמת התקפות. זה כאילו צקי כזה. לא כולם יכולים לבוא ולעשות צקי שהוא, ולעשות אותו שווה כל פעם אותו דבר. אז הוא גם לא יעיל וגם לא אחיד. עם הדבר הזה, הוא גם יעיל וגם אחיד. זה דחיקה. ואז אני מתכנות, אחת, שתיים, שלוש. יש לי הזדמנות לתזמן בדיוק על הדחיפה שלו. אחר כך עשינו את זה מיד, בדחיפה מיידית. אוקיי, אבל בדיוק על הדחיפה השלישית אני יכול לתזמן. אולי סבתי קדימה, ב-45 מעלות, אוקיי? ואז אני עושה סטן ועובר. נותן לו להמשיך. זה רק אחת מהצורות שאני מתאמן לקראת תזמון של קאסט ובאזה, של בריחים על יריב שסוגר מרחק ועושה סטרייקים. הטכניקה הספציפית הזאת העתקתי עם קרדיט מלא מקריסטיאן טיסייר האלוהי. אוקיי? בואו נעשה את זה ביחד, רק לצאת. ניקר. זה אחת. זה עוד פעם. תזמון, כן, של להיכנס מפה ולתפוס את זה בתזמון, זה מאוד קשה, מאוד קשה. ניסיתי אגב, פה ושם ברנדורי, זה אני מנסה את הדברים האלה, מאוד קשה. בצוגי, לדעתי, נותן פתרון מסוים לעניין, אוקיי? אז עכשיו עוד פעם. אחת, שלוש. כאן, עשיתי משהו אחר. פה חששתי. אני כבר לא תלוי בתזמון. בסדר? מכאן, אני לא צריך כבר לעשות הרבה. צעת את התנועה שלו? כן. לא הייתי צריך כלום כמעט. בסדר? בגלל ש... שוב, מה התנועה שלי, אם שמתם לב? הלכתי מכאן, חזר. קדימה אחורה. זה מה שדיברנו על ההקשרים האלה, הכל בסדר. אז עכשיו, אם אני נכנס רק בתזמון, תקשה את היד, יהיה לי קשה. אז עכשיו, פה, אני כבר במקום אחר. גם אם היד שלו קשה, אני כבר במקום אחר. אני בא לעשות את זה, קדימה. אתה חייב לתפוס את היד כמו שצריך. כן, זה תנאי בלעדה בעין, כן? זאת אומרת, זה כל הרעיון שאנחנו למה עשינו עכשיו את התרגול הזה, בגלל שזה מאפשר לי להיכנס טוב ליד, בסדר? חוכמה כמובן לעשות את זה אחרי זה, מול גרוף, מול סקי, מול ג'אב, אנחנו עושים את זה בסיטואציה כזו, שזה כמובן עבודה שהיא הרבה יותר מתקדמת לנסות לתפוס את זה בתזמון הזה, ואז לקראת. ושוב, זה מה שנותן לי בצוג. אוקיי? הוא נותן לי את האפשרות להיכנס לאומות הגיאקו, לדעתי ברמבור. מה שרק בתזמונים של אייקידו, לא אגיד שזה בלתי אפשרי, אבל נורא נורא קשה. בסדר? ברור שוב אני מדבר את זה פעם אחת. אחת, קדימה, אחורה, ואז יכול להיות שאני אמשיך ישר, ויכול להיות שכמו שעשינו קודם, כן? אני אחזור אחורה, גם בסדר. קדימה, אחורה,
כל הכיוונים. בצוגי כדרך לעשות מותג יעקב, זה רנדורי. ולהוריד פה משקל. אוקיי, לעבודה. אני יכול לעשות משהו? בוא נעשה... תקשיר את היד בכוונה. אני אומר שכאילו דווקא כשהתנועה נכונה אז אתה לא צריך תאומות הגיעה. כאילו זה מעולה לעשות תאומות הגיעה כי הוא בקרב, זה נורא קשה. אז... ואז היד קשה, כן? אבל יש לי את כל הגוף מאחורי התנועה. עכשיו אין פה כלום, אני תופס בשעון, כן? אנחנו נפגשנו, אני הכרתי את זה. ואז מפה הסיבוב... תקח אותו גם בלי הומות הגיעה, אם במקרה לא אצלח. אני לא בטוח. בגלל שעכשיו היה... קופוג'יצו. קוטוריו זה שיטת קופוג'יצו. בסדר? קופוג'יצו זה שבירות. ככה נחשב. עכשיו, הרעיון, זה לא רק אני אומר את זה, ראיתי את זה בכל מיני מקומות, ואני חושב שהוא מאוד מאוד נכון. אין פה באמת שבירה של משהו. אבל מה כן יש פה? יש שבירה של היציבה שלו, כן? פוסט-שופ. אני שובר את היציבה שלו, הוא נכנס, זה, זה. כשאני עושה לו את זה, אני שובר את היציבה שלו. וזה מאפשר לי, כן, לעשות מכאן, קדימה, אחורה, כל הדברים האלה, התנועות של קוטוריו, מאפשרות לי לשבור את היציבה שלו, לקחת את זה למקום שאני רוצה. בסדר? עכשיו, זה נכון שאפשר לעשות את זה גם בהתחלה. אני חושב שזה יהיה יותר קשה. אני חושב שאם יש לך גם, אם תפסת בריח טוב, אין מה לעשות, בשיטה יותר טובה. אבל זה אפשר. אני פשוט חושב שאם אנחנו אומרים, רגע, אולי אפשר, אולי מצאנו שיטה לתפוס, לעשות בריח בקרב, הרי פה המטרה היא לא לתפוס את הבריח ולקרוא לו את הרצועה, היא לשים אותו על הרצפה. אז אני אומר, פה התנועה היא תנועה נכונה, תביא אותו לרצפה גם בלי הבריח. וזה מה שמגניב, שדבר כזה אולי הוא באמת ישים בקרב. זאת אומרת, זה פותר לך את הבעיה של המהירות, של התחמקות מול ג'אב נגיד, כן? ואז כל מה שאתה צריך זה להקפיד, לשבור אותו ולשנות את הכיוון. ואז כן אומות, לא אומות, זה ממש ישים. מעניין מאוד, מעניין מאוד, מעניין מאוד. טוב, בוא נעבוד. עברתי קצת על קוטוריו. אני קצת התייאשתי מלעשות מול הג'אב תאומות הגיעקו, כן? מה שאני חושב על ה... בכלל על הטכניקות בקוטוריו, שהן די מתחלקות, גם בקוטוריו, גם בהרבה שיטות אחרות, שמתחלקות די לשתיים. יש קאטות שהן יותר self-defense, הגנה עצמית, שמישהו בא ותופס אותי יד אחת, תופס אותי שתי ידיים, חובק אותי מאחור. ואז מה הדבר הראשון שאני צריך לעשות? הדבר הסביר לעשות מול מישהו שעושה איזושהי פעולה ראשונית. כן? כי אני נעמד מולו, ואני לא יודע מתי זה מתחיל, ופתאום הוא עושה משהו. תופס אותי, או מחבק אותי מאחור, והרגשתי שמישהו מחבק אותי מאחור, מתחיל לקחת אותי. ואז מה הדבר הסביר לעשות? ובצוג איזה אחת מהקאטות האלה, שאני אומר, הוא שם על היד, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה לעשות את זה, ולשלוח לו יד לפנים. מה אחר כך יקרה? זה פחות משנה. Okay, אבל הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה איזושהי תגובה סבירה. Okay. כמו שהם למדים הרבה פעמים גם בקרב מגע ושיטות אחרות, אם אני דוקר באיזושהי צורה, אז מה התגובה הראשונה הסבירה לעשות? Okay. יש שיטות, יש קאטות שהן קאטות של רנדורי, לדעתי, שמתחילות מעמידה, שזה אומר שמשהו קרה בתוך הקרב ואנחנו עומדים אחד מול השני, זה כבר התחיל, יש בלגן ואז עושים קרב, אז יש בלימות והטלות ומה אני עושה? Okay. ולדעתי, אני לא מנסה להכניס למשל קאטות כאלה לרנדורי, okay? כי באמת זה מאוד מאוד מסובך. אני מנסה לעבוד על לפני הרנדורי. יעני, מישהו בא אליי, אני לא יודע שזה הולך לקרות, פום, מה התגובה? מה הוא צריך לעשות? Okay? יש אנשים שתופסים אותם, והתגובה שלהם זה לא לעשות שום דבר. Okay? ובנינג'יצו התגובה היא הכי טובה למצבים האלה של הגנה עצמית, ואני קודם כל נעמד כמו שצריך, okay? ושולח את היד לפנים. ואחר כך מה אני אעשה עם זה, מות הגיע פה, משהו ברמת אלימות נמוכה, מצוין. אני גם עובד על העניין הזה של מה קורה מול סטרייקינג, לעשות משהו ברמת אלימות נמוכה יותר, יעני הטלה, או בריח, או משהו כזה, זה באמת הרמה הגבוהה של הנינג'יצו, לעשות משהו מול רמת אלימות גבוהה, לעשות משהו, מישהו תוקף אותי רצף אגרופים, ואני מנסה לעשות משהו נעים כזה, כן?
בהתגוששות. אבל אני מסתכל דווקא על הקטות האלה כמה התגובה, אם מישהו תופס אותי ככה, למשל הקטע, אני לא זוכר אם זה גיאוקורי או קוטוריו, אני חושב שזה קוטוריו, שהוא עושה, מה הדבר הראשון שאני צריך לעשות? אוקיי? לשלוח רגל לפנים, קודם למקם לעצמי את הפוזיציה, אם הוא דוחף אותי, אוקיי? הוא דוחף, אני קודם כל צריך לעמד, ואז אני עושה משהו כדי להרחיק אותו, משהו ברמת אלימות גבוהה, ואני יכול גם לנסות לעשות משהו ברמת אלימות יותר נמוך. אז אני מסתכל על הרבה מהקאטות בנינג'יצו, אם זה קאטה של סילף דיפנס, יעני, עוד אין רנדורי, אני לא עכשיו עומד, מחליק איתו ידיים, ועומד ומתחיל לעבוד, או אם זה קאטה של רנדורי, שכבר אנחנו בעמידה, וזזים אחד מול השני, ואז אני צריך לתזמן בצורה אחרת. זה ככה, מעניין מאוד. רגע, אז מה האינטק שלך ש... שהקאטה הזאת היא סילף דיפנס, היא לא לרנדורי. ולא לרנדורי, יש משהו סביר לעשות בכל אחד מהסיטואציות של הגנה עצמית. יעני, מישהו הוציא סכין, בום, הדבר הסביר לעשות של קרב מגע זה ככה, או כל דבר אחר בנינג'יצו. Okay. אם מישהו חבק אותי מאחור, אז הדבר הסביר לעשות הראשון זה למקם את הפוזיציה. Okay. מה אחר כך קורה, זה פחות משנה, כי אז יש איזשהו בלגן בתוך מכות. אבל... זה יביא אותי למצב יותר טוב. אני באיזשהו מצב של נחיתות, תפס אותי, אני רוצה להגיע למצב יותר טוב, אני רוצה למקם את הפוזיציה, אחר כך, מה התנועה וזה, זה כבר רמה יותר גבוהה. ואני קודם ממקם פוזיציה טובה, שולח את היד לפניהם. אוקיי? זה אחת מהאפשרויות, לדעתי. אני לא אומר שההסתכלות הזו היא לא נכונה, היא גם לגיטימית, ויכול להיות, אני חושב שגם המטרה העיקרית אולי של מה של קאטות האלה אולי באמת הייתה כזו. אני לא בטוח שנכון לנטרל את זה מרנדורי. אני כן חושב, למשל, לא קטה שתופסים מאחור, זה משתפס חגר. מה, זה לא קורה ברנדורי? קורה. יש המון סיטואציות שקורות לנו כל הזמן, ברנדורי. אני לא אומר שאני נטרל, אני אומר, גם ברנדורי יש מצבים שמישהו תופס אותי, ואז אם אני לא עושה תגובה ראשונית, הדבר הראשון שאני עושה הוא סביר ומתאים לסיטואציה, אז אני מגיע למצב יותר גרוע. ואז אני צריך כבר עוד כלים. אבל אם התגובה הראשונה שלי היא סבירה, ונניח מישהו, אפילו בקרקע, מישהו שם עליי משקל, והדבר הראשון שלי היה להכניס את היד, אז אני כבר במצב קצת יותר טוב, ואני אולי אצא מזה. אבל אם התגובה הראשונית שלי הייתה להישאר, אז אני כבר בבעיה. מכניסים את המינג'יצו שלנו ונותנים לו לעבור דרך פילטר של התנועות האופנתיות בתקופתנו. כי התגובה של קרב מגע לאחיזה מאחור זה עכשיו מאוד אופנתי. ועד שסילבה שבר את הרגל שלו, אוקיי? אז לבוא למישהו ולעשות לו אינסייד לוקי זה אולי גם היה מאוד אופנתי. אבל זה רק עניין של אופנה. ורק השנים הבאות יעבירו את אומניות הלחימה המשולבות, את אותו תהליך שאיגרוף עשה. אוקיי? ואז אנחנו רואים באיגרוף, אחרי הרבה שנים של זיקוק, התנועה, משהו שהוא לא קשור כל כך לאופנה, יש סגנונות פרטיים, אבל הוא קשור ליעילות שנבדקה וזוקקה הרבה שנים. אנחנו צריכים תמיד להרחיב את הפרספקטיבה שלנו ולהשתמש בכלים של הנינג'יצו, בפרספקטיבה של... לחימה כוללת. זה לא אומר שאנחנו בעד לחימה כוללת, זה לא אומר שיקרה לנו משהו גרוע, זה לא אומר שתהיה אפוקליפסה, אבל אנחנו צריכים להסתכל על זה תמיד ולזווית כמה שיותר טובה. אם אני אדרג את התנועות, אני לא אומר שאמרת את זה, כן? אני הבנתי שאמרת גם משהו אחר. אם אני אגיד, טוב, זה להגנה עצמית, ואני אביא את התנועות של הנינג'יצו בתור סד כזה של תנועות שבלוניות של קרב מגע, הרי קרב מגע לא יהיה מהר סיני. אלי המגזר, לא יימי, הוא זיקק את התנועות האלה. אוקיי, והוא זיקק אותם בגלל שהקהל שהוא עבד איתו, היה קהל שהיה צריך להעביר אותו מהר משהו.
כל העושר שלנו ולאט לאט להקטין אותו למעט מאוד תגובות. ולדעתי זה לא מתאים. ההפך צריך להיות. צריך לקחת תנועה שאתה צודק, זה תנועה שצריך להיכנס. זאת אומרת, עוד לפני שפרצה אלימות, משהו קורה. ואז אני מגיב לדבר הזה. אז נכון, אני חושב שככה אפשר להבין את הצוגי מאוד טוב בהתחלה. אתה צריך לקחת את זה, לקחת את זה לעוד שלב. לקחת את זה לא בגלל שכאן באקבר אנחנו לוקחים את זה. בגלל שהמורה שלי, דורון, לקח את זה לשם. בגלל שהעצומי, שהוא פשוט אין מה לעשות. הוא איפשהו שם ברמה העליונה ביותר של תנועה והבנה, זה מה שהוא עושה כל הזמן. אז אנחנו לא חייבים לקחת הכל שהעצומי עושה. לא חייבים לקחת הכל שדורון עשה, אבל אנחנו צריכים לתת כבוד לעניין הזה, שהקאטות הן בסיס לפירוש יותר גדול, ולהפוך את המדורי שלנו למדורי יותר... אז אני מבין כאילו מה שאמרתי, ששפט. אמרתי, אותו ריור, עובדים קדימה אחורה, אבל למעלה למטה. בסדר? אנחנו ננסה עכשיו משהו בעבודה. סקי, טוב. בסדר? זה... קלאסי של עובדים. מכאן, מה שאני עושה את הדבר הבא. אני נמצא למעלה, זה רוב למעלה. אבל מה שאני רוצה לגעות למעלה, עושה את זה. עכשיו, הרעיון, הרעיון כאן זה שאני לא עוצר פה, אני... עכשיו, אפשר לעשות את זה, מה שאני עשיתי עכשיו זה עם אלה. אני נכנס פה בצד, כמו שעושים יותר מור, זה פחות נעים, כן, אני חייב, מצטער. לא כזה נעים, אופציה, אפשר כמובן להכניס את זה גם עם הראש איתה. העיקרון המרכזי זה שאני לא יכול להיכנס לשם אם לא עשיתי את זה קודם. אז אני עושה אחד. זה כבר הרבה זמן. אנחנו חושבים על זה שיש איזה בעיה שאנחנו כאילו מצד אחד מדברים על תנועה, גם עשינו בהתחלה בחיפות ואיזה שבועיים כאילו אם מישהו מתקדם אליי נורא מהר קדימה אז תעצור אותו עם היד, אולי אני אפגע לו בעיניים אחורה, כאילו זאת אומרת נקודה רגישה לעצור אותו זה קצת קצת בעייתי נראה עם היד ובטח ברנדורי שאנחנו בכלל לא יכולים לתרגל את זה אם ההקשר, בהקשר של מישהו שמתקדם אליי אני רוצה לייצר איזושהי נקודה אני רוצה עכשיו לייצר את הנקודה הזו שהוא יוצא, ואני מולו ואני עושה את זה שאני עושה, ואז שוב, אם עצרתי אותו, עכשיו, זה בתוך הסלח בשביל לעשות משהו, אני רוצה לשים את זה. יש לי בצקי, יש פה עצירה, אבל ברנדורי הוא פשוט... אתה לא יודע, ברנדורי הוא בכלל... אתה יוצר את העצירה. גם ברנדורי אנחנו עושים איזושהי... אנחנו לא עושים תנועות לתיכות. נכון, אנחנו רוצים אבל לכוון את זה. וכשאני פותח טווח, אנחנו עומדים פה, ואני כאן. אז אחד הדברים שיכולים לקרות, שהוא יתחיל לבוא אליי. זאת אומרת, כן, אנחנו... כל התנועה שעושים של היוק ארוך, הפריצה קדימה, שירים מתחיל לסגור את הטווח. כן, אנחנו עומדים פה, והוא פתאום פורח פה. מה שאני אומר, העניין שאני מעלה, הוא שאני מחפש מקום לייצר את הטווח והמרחק הזה, שאנחנו עוצרים אותו מתודית, או לא מתודית, אנחנו עוצרים אותו בצורה, כאילו, קופים אותו בתוך הרנדומה. ואז זה מתקדם אליי. זה לא משנה כל כך, איזה עציר? עשינו כל מיני. עצרתי אותו, עכשיו, יש לי את הטווח בשביל לעשות את זה, אולי פחות הגיוני, כי כבר עושה נתומי שיפולי משקל. אולי אתה רוצה להחבק אותו. איך? יש מקרים שלא היית רוצה להחבק אותו. לא, אני רוצה לעצור אותו, נכון, אז אני יכול... שתי העניינים, בן אדם נמצא באטרף, צריך לעשות את הטפיים פיולינג הזה. פה נכנס, פה נכנס מה שדיברנו, גם אני העליתי את השאלה הזאת, יש לנו כבר בזכות שיח ככה כמה שנים, שהוליד תרגום ככה של אלעד שלי על טווחים. כל הצורה שאנחנו עובדים בטווחים, בטווח קרוב, בטווח בינוני, בטווח רחוק. מה שהראיתי פה לאלעד, למשל בקטע הזאת, זה
ברגע שהוא נכנס, אז שינית את טווח הק... האם אני יכול בכלל ליישם אותה, האם התנועה היא ממשיכה קדימה, מתמדת, והיריב לא עוצר בעצם, הוא מסתער עליי. מה ששונה באחד הדברים שלנו מאוד שעונים מהותית בין קאטה לבין מציאות, שבאמת בקאטה יש לך את העמידה הזו העצירה היא... העצירה הזאת, ופה הם מייצרים לך את העצירה כאילו במצב שהוא ממש לא... במציאות זה לא... אין את לא, אז זה הדיבור, זה מה שאלינו, הטווח. לא, תראו, קאטו, שוב, קאטה זה בטוח, בסדר, אני... בואו רגע נחזיר את הדברים לפרופורציה. קאטה לא עובדת תמיד בסיטואציה קלאסית, בסדר? הפרוטקט של קאטה הוא מתודי, הוא נועד ללמד אותנו משהו. אחד דברים שהוא נועד ללמד אותנו זה המרחק. הטק בשלב הזה, הבאת למרחק אפס. עכשיו, זה בסדר, לפעמים אתה רוצה להגיע למרחק אפס. זה אחד שמרחק. נכון, העניין הוא אבל ההקשר שאנחנו מדברים עליו, הרי הקאטה כאילו אתה מכניסה לכל מיני הקשרים שונים. אז אמרנו שבהקשר הזה, כאילו היא מובנת. בהקשרים האלה היא אפשר להבין אותה. אבל בהקשרים, ברגע שאנחנו עושים אותה לתוך האנדורי, ההקשרים האלה לא קיימים. לא נכון. כאילו, אוקיי. לא נכון, בוא, תשמע, אני כאילו לקחת את זה, זה לא לא נכון, אני חולק עליך. אני חולק על ידידי המלומד. המקצוע שלי נהוג לומר, כן, חברי המלומד כתב חוות דעת מאלפת, אך אינני מסכים לשום מילה ממה שאתה. שוב, לא, אני לא לגמרי לא מסכים. זה בסדר לסגור טווח לאפס. אבל אתה צריך לדעת שזה מה שאתה סוגר. בסדר? עכשיו אתה אמרת, אני רוצה לעצור אותו. עכשיו, אפשר לעצור. אפשר לעצור גם בזה. לפעמים, כן, יש קאטה כזו שנקראת שיהקו, אז לא תכנתי לעשות אותה, אבל אני אעשה אותה בכל זאת. שהיא מתחילה, כן, במתודה, כן, צקי וצקי, אחת, שתיים, אני עושה את זה, לגוף לפנים, בסדר? עכשיו, אני לא עצרתי אותו בטווח אפס. אגב, קאטה שאמרתי לך, שיהקו הזו, היא עובדת. ניסיתי. נכון שזה עובד? עובד. למה? כי אני, באותו רגע, עצרתי אותו בזה, בלי להיכנס אליו. כן, אבל ההתקפה שלו עכשיו היא הססנית. ההתקפה הזאת היא התקפה הססנית. זה לא מישהו שרצה לך. רנדורי, לא רק שכל הזמן מסתער עם זה. רנדורי, הוא לא כזה. הוא לא כזה. יש לך דינמיקה. במסגרת דינמיקה, חייב שיהיה לך גבישות. צריך להגיע לטווח אפס, צריך להגיע לטווח של 2 מטר. אתה צריך לדעת לעבוד בכל הטווחים האלה, ולדעת לעצור בכל אחד מהטווחים האלה. מה שאתה מראה זה בסדר, זה נפלא. אגב, באמת, זה נפלא. הוא טוב בסיטואציה שאתה רוצה לסגור לטווח אפס, זה בסדר אם זה מה שאתה רוצה. אבל שים לב שמה שעשית אחרי זה, בשביל מכאן רצית לעשות את מה שהראיתי, היית חייב לפתוח עוד פעם את הטווח. בסדר? שזה בסדר. אבל אתה צריך לדעת שאתה עוד פעם פותח טווח, אתה לא בעצם נמצא בו טוב. הוא עשה משהו בתוך הטווח הקרוב. אני אגיד, אני חושב, כן, אני רק אעשה ככה שאני אוכל גם, שאני זה, תציץ תראה שאני בפרי. אני חושב ש... רגע, אני אפר אותך. אני מאופר תמיד. קרם המבריק. אני חושב שזה עוד פעם יכולה להיות, לא מאשים. אותו דבר, כמו שאסי אמר, לא מאשים. שמצמצם אותנו לקראת איזושהי תמונת קרב וסוג של אופנתי. זה נכון שאנשים ברנדורי ובחיים נכנסים וסוגרים מרחקים ממש ככה מהר, אבל זה לא נמשך, זה לא שאני עומד על המסילה של תל אביב חיפה והרכבת רצה עליי ולא עוצר. הוא מתקיף, הוא עוצר, יש לי המון צורות לטפל בזה שהוא סגר אליי מרחק מאוד מהר. נגיד שעשית טייס הבא. אז אחר כך הוא צריך להסתובב ולשנות כיוון, יש לך רגע שהוא עצר, לא? ואם הבנתי נכון, א', אני חושב שזו טכניקה נורא טובה, כן? פשוט לעצור אותו בטווח אפס, ואז לפתוח עוד פעם מרחק ולעשות את הקאט. זה לא טכניקה גרועה, אבל יש מלא צורות לעצור את הקרב. בין השאר גם הוא בעצמו יעצור את הקרב. הוא לא. הבעיה של הקאטות האלה זה לא העצירות, הבעיה של הקאטות זה שחלק מהתנועות שלהם לא מספיק עשו עליהם ריסרצ' כדי לראות איך אפשר להוציא את זה. ויכול מאוד להיות שאחרי שאנחנו נגמור כאן כמה מאות קולות קביעונים כאלה בעוד הרבה שנים, אנחנו גם כן נגיד, טוב, הקאטות האלה הם לא מספיק זהו. אבל אני חושב שחלק גדול מהקאטות, הבעיה שלהם זה לא עצירה. זה פשוט חוסר מחקר לאיך לבצע אותם.
הקאטה הייתה? למטה? אבל אם הוא יסתער באמת, אתה לא תוכל לעשות את זה. אבל לא צריך לכפות סיטואציות שלא קשורות בקאטה. לא כל קאטה זוהה לכל סיטואציות. לא, אבל אני אומר, רגע, למה לפסול? אולי הקאטה הזאת כן ישימה. אני אגיד לך איפה ישימה. אתה לבדוק, אבל לא תמיד אפשר לבדוק. אני אגיד לך איפה אני חושב שישימה. לא כל קאטה זוהה לכל סיטואציות. ברור. ישימה לא בשלב ההסתערות. הקאטה הספציפית האחרונה שהראיתי, לא ישימה בשלב ההסתערות. אבל למטה למעלה. נכון. אבל אם הוא מסתער עליי, מסתער עליי, כן? אני אגיד, כשהוא יסתובב, אז יסתובב. פה הוא מוצא. פה הוא מוצא. אוקיי? אבל כשהוא מסתער קדימה, את הקאטה הספציפית הזו, אני לא אקום. לא, אבל זה לא. אבל הקאטה, אתה אומר, העיקרון הוא לשבור את הפוזיציה כדי לעשות משהו בגובה אחר. הוא שובר לו את הפוזיציה כדי לעשות משהו למעלה. והוא עשה את זה נחמד, בטווח קצר, הוא שבר כן, את הפוזיציה. כן, כן, הטכניקה מגניבה. אז העיקרון, העיקרון של הקאטה משתמר, זה שהוא לא עשה עם הרגל ככה, לא, זה, זה, זה עיקרון. לא. כי גם בקוקו אפשר גם לעשות שם את הטווח הקצר, בטווחים של אחיזה, ולא רק בטווח של, כמו שתמיד אנחנו תרגילים בבייסיקס. זה הבסיס, אבל היא משמרת שם דברים גם בטווחים קצרים. אז אופציה אחת באמת, ואופציה שנייה, כשאני בעצם הראיתי אותה, זה לעצור אותו. ואז אני יכול לעצור אותו בכל מיני דרכים. אני לא חייב להתרגש בו, אבל הרעיון הוא לייצר את הצילה. אנחנו מתקדם אליי, מתקדם. יאללה, ניצר אותו. אחרי שעצרתי אותו, אני לא רוצה להישאר, כאילו, זאת אומרת, אני יכול כבר מכאן לעשות משהו, אבל בשביל לייצר את הרגע שאני יכול ליזום גם דברים עוד טובים יותר, אז יצרתי את הסיבוב שמוציא אותו משיבור משקל. אני עם הרגל קרוב אליו, ואני זורק את הרגל הזו לשם. כן, תופס אותו חזק. ואז יש לי רגע, פה אני יכול לעשות כל מיני דברים. אם אני לא מסביר אותו חזק מדי, אני לא יכול לעבור כאן, אני קובל את זה פיני ו... אז מה שבעצם נראה לי שמעניין, הוא לעשות את זה. זה ממש מעניין. באמת. נראה לי שאפשר לעשות גם, כאילו לא לייצר את האימפקט הזה, אם אני מגיע מהצד, ואני ישר מייצר את הסיבור, אני לא מקבל את האימפקט הזה כל פעם. אגב, זה הצעד שקודם הראה, קשה להיכנס לזה בלי... כן, אני חושב שאי אפשר, בגלל שאני פתאום זז הרצון קדימה. ואם אין לי קונטרה לתנועה, לשני הכיוונים, אז אני לא יכול לשנות את הכיוון שלי לרצון קדימה. ופעם יוסי סיפר לי שבני שניר העביר לי סמינר והוא ראה שלא יודעים לחבק. אז כאילו זה ממש, כאילו, אם אני רוצה לעצור אותו, אז אני חייב... זה, אני ממש פוגש אותו עם החזה. זה חיבוק אוהב כזה. כי, זאת אומרת, אני יכול לעשות. ישר, מסורד לציטו, אבל עדיין יש לי מגע עם החזה. אני ראיתי שרבה, מגעים מהכתף. לא יודע, אולי אפשר משהו אחר, אבל... ממש לחבק אותו, ואז... זה ממש פוסט, לא? אז אני מחבק אותו.